אמרתי לו, ברוך השם, זה מתקדם, הכל מתקדם, זנמנו את הכל. אמר, תודה רבה לך. והוא לידי, השתדל להיות מאוד רגוע. בוכה? אבא בוכה לידך? לא, השתדל להיות מאוד רגוע. אתה בוכה ליד אבא? אני גם ניסיתי, בינתיים היינו ככה, עוד מאופק, אני מנסה לראות איך לסדר את כל העניין, את כל הדברים. 52 שנים, נכון הרב? כן. 52 שנים שאמא עושה הכל למענך, ואז אתה מבין שהיא איננה, אבל כשאתה מבין את זה אתה בדרך לאבא, ושניכם חסרי אונים, לא יודעים מה לעשות אחד כלפי השני. שני מקובלים, שני צדיקים, שלאורך כל השנים ישבו ולמדו תורה. אתה יודע שאתה אומר 52, הרבה אנשים שואלים אותי, אמא הייתה בת 76, שואלים אותי, אתה כל כך בוכה, כמו יתום, ילד בגיל 10. למה אתה בוכה כל כך? תמיד אני אומר להם, אני זוכר שכשאבא, שבדל לחיים ארוכים, אבא, כשסבתא נפטרה, אמא שלו, הוא צעק, זעק ואמר, אמא של 50 שנה, זה לא אמא של 10 שנים. ואני עכשיו זועק, אמא של 52 שנה, זה לא אמא של 10 שנים. זה וואו. קשר עצום, קשר של חיבור, שיום יום, שעה שעה, אמא זה הייתה ההורים ותומים שלי. זה הדת, תורה, הקדושה, עירת שמיים, שמה שהיא אומרת זה כך צריך להיות. היא יודעת בדיוק מה צריך לעשות. היא מבינה את הכל. היא הייתה מוכשרת ברמות, בצעירותה הייתה מורה בסמינר. ואחרי שירידת הילדים הייתה, היא הקימה בית ספר לקירוב באר מרים בירושלים. הבית ספר לבנות הראשון שהקימה, היא עשתה את הראשון. היא הייתה אישה שבאמת, עם הרבה עשייה, עם צניעות, לא מהעולם הזה. צניעות שאנחנו לא יודעים איך להגדיר את זה היום. מה שאני מדבר על צניעות, יש אנשים שמתלבשים צניעות שכולם יכריזו לכולם שהם צנועות. עליה, הליווש שלה היה צנוע, ולא היה בולט בצניעות, כאילו לא היה מראה איזה צניעות, זה הייתה כל כך פשוט שם צניעות. בוגדים הרחבים, הטובים, הצניעות, אבל לא הייתה אף פעם כאילו, כי הייתה צנועה גם בטבעה, במציאות שלה. 25 יום אתה בלי האימא של ה-52 שנים. איזה מחשבות עוברות לך בראש בימים האלה, ימי האבל? אני הרבה בוכה. הרבה בוכה. הרב בצרי יושב. אני הרבה בוכה. ובוכה? זה לא פשוט. לא פשוט לראות את אמא. שהיא לא לידך. לחשוב שמה לא לידך. אני הרבה הרבה בוכה. אני מבין שזה קשה מאוד. אני בוכה. קשה לי מאוד. אני לא מאמין שאני לא לידה. שאני יכול לדבר איתה. אמא זה הייתה הכל. הייתה קדושה, הייתה צדיקה, הייתה חדורה, חוכמה ובינה. אני לא מאמין שאני יושב פה ומדבר עליה בעבר. אמא זה היה כל העולם בשבילי. אני יודע משהו אחד, שאמא היא תקרב את הגאולה למעלה בשמיים. היא עלתה למעלה כדי לעזור לכולנו להביא את הגאולה. היא הייתה חזקה בעירת שמיים שלה. הרב, רגע אחרי שהיא חולמת על המשיח ועל הגאולה שבפתח, אני מסתכל על הדמעות שלך, ואני מסתכל עליך, ואני מסתכל על השעה. 20 דקות לפני השעה 1 בלילה, רוב רובם של עם ישראל, תודה, נמצאים עכשיו בבתים, מתחת לשמיכה, והרב נמצא כאן כדי לחזק ולקרב את עם ישראל. לקרב את הגאולה ברחמים.
מה אמא הייתה רוצה ממך שתעשה עבורה? כי אתה מן הסתם כמו כל ילד היית בא לאמא עם כל בעיה, כל תקלה. כמו שהרב אומר, אני מבין שהיום אין לי למי לפנות. מה אמא הייתה רוצה ממך שתעשה עבורה עכשיו? אמא, הדבר הכי חשוב לה זה לשמוע שעוד יהודי מתחזק, שעוד יהודי לומד תורה, שעוד בת ישראל מתקרבת לבורא עולם. זה היה חשוב לה. ואם אני יכול לתת לה כוח בשמיים, שהיא תהיה באמת שליחת ציבור, זה שעוד כמה יהודים יתקרבו לבורא עולם. היא נמצאת בגן עדן. היא נמצאת במקום מאוד מאוד גבוה. איך הרב בטוח בזה שאימא בגן עדן? אתמול אבא של אבא שלי הגיע אליי בחלום. הוא אמר לי, תהיה רגוע, הכל בסדר. הרבה הם מתקשרים אליי ואומרים לי שהם ראו את האמא, שאומרים, תגידי לבן שלה שיפסיק לבכות. אני לא בוכה בגלל שאני דואג מה איתה. אני בוכה בגלל שאני נמצא לבד. אני יודע שבגן עדן. את התשובה קיבלתי כבר למחרת ליל הסדר. יום אחרי זה. שמה? הילד שלי קטן, בגיל 9, קם בבוקר למחרת ליל הסדר. אחרי תפילת שחרית הוא בא לאמא של... לאשתי, ואומר לה, ראיתי צוותא שיושבת בשולחן, שיש שם אין ספור צדיקים. הוא אומר, יותר מאלף ודאי צדיקים. הרב, לפני שהרב ממשיך, זה ילד בן 9 שחולם, ומה המשמעות של חלום של ילד בגיל 9? הוא בתקופה של נקרא נצח ועוד, כוח הנבואה של ילדים ניתן להם. הוא יושב ורואה את אמא, עליה השלום, שממינה יושב המקובל הילקי רבי סלמן מוצפי, ובשמאלה הסבתא הרבנית טובה מוצפי, עליה השלום, ושולחן מלא צדיקים, עושים את ליל הסדר ביחד, הכל כלים מזהב, מכסף. הוא אומר, אין פאר יותר גדול מזה. וכשמגיעים בהגדה ליחץ, אומרים, עכשיו הרבנית ציפורה בצרי, היא תעשה מצלת יחץ. שזה אומר הרב? לפי הקבלה, זה אומר שאנחנו מגיעים למוחין דגדלות, ללידה. עם ישראל נמצאים, כשהם בגלות הם בעיבור, הם לא יצאו החוצה. כשיש לידת אזון... אנחנו עכשיו נמצאים בגלות? בגלות, בעיבור. ברגע שיש לידה, זה נקרא גאולה. כשמגיעים למצוות יחד, זה נקרא שכבר יש לידה. שעם ישראל בגאולה, זאת אומרת, נתנו לאמא את התשובה, קיבלנו את התפילות שלך, את אחראית על הגאולה. וואו. היא זאת שתעמוד בפתח של הגאולה יחד עם המשיח. היא זאת שזועקת בשמיים על הגאולה, והיא תביא את הגאולה בעזרת השם, התפילות של השם בשמיים. אמן. את זה חולם הבן שלך, רק בן 9, ואז הוא מספר את זה לרב. המחשבה שלי לפעמים, שאמא זכתה להתאמן במקום הכי קרוב לעם ישראל, היא נתמנה בבית העלמין בסנהדריה. ישר בכניסה, לפני שפונים ימינה לרב עובדיה יוסף, עליו השלום, לפניו קצת. וואו. זאת אומרת, על אם הדרך. אתה יודע שהזוהר הקדוש כותב שרחל אמנו נטמנה בדרך בשביל שכל אחד ואחד מעם ישראל, כשיש לו צער,
שיבוא להתפלל על הקבר של רחל ויראה ישועה. אמא הייתה אמא של עם ישראל. היא תמיד הייתה בוכה. היא תמיד הייתה מתפללת על כל אחד. הייתה שואלת על כל אחד. הציפייה שלה לגאולה זה היה מדהים. הייתה אומרת לי, תשמע, סיפור שיש כוכב שמגיע ויש זה, תדע לך, כל הסימנים מראים שהגאולה בפתח. אין לי ספק שהגאולה קרובה. אין לי ספק שאנחנו ממש בשניות של קרבת הגאולה. אם רוצים לחזק אותי פה אנשים, לשמח אותי אנשים, לתת לי כוח, זה שכל אחד יקבל על עצמו איזה משהו, איזה דבר שאני אוכל ללכת עם השמות שלכם ולהגיד לאמא, תתפלל עליהם בשמיים, שיזכו הם וכל המשפחות שלהם לגאולה.